ב' אנחנו נתחיל בלהגדיר SSH, אוקיי? אז מה זה בעצם SSH? SSH, כמו שאתם רואים כאן, זה Secured Shell. Secured Shell זה בעצם כמו VPN, אבל זה יותר משמש לעבודה ולהעברת נתונים, או לתקשורת והגדרות של רכיבים מרחוק. כלומר, אני יכולה לגשת עם לפטופ אל חוות שרתים שנמצאת במקום אחר, אבל איך נעשית התקשורת? התקשורת נעשית על ידי החלפת מפתחות מוצפנים. כלומר, מה זה החלפת מפתחות? שבעצם יש, תסתכלו על זה ככה, יש מפתח שצריך לעבור. כלומר, המחשב הזה רוצה לגשת לשרת, אוקיי? קודם כל, הוא יוצר איתו קשר, אוקיי? השרת שולח לו איזשהו מפתח, והקליינט, הלקוח, המחשב שדרכו רוצים לגשת, חייב להחזיר את המפתח הנכון שמתאים למפתח הזה, שהם שניהם מוצפנים, על מנת שתהיה תקשורת. אוקיי? זה תהליך שעובד בעצם אפשר להגיד שזה שלב כפול, אבל עובד בשלבים כאלה, והוא מן הסתם ב-TCP, של לקוח ניגש אל רכיב רשת מרחוק על מנת לתת לו הגדרות, ולכן זה חייב להיות מאוד מאוד מוצפן. יש כאן מפתח אחד שהוא פאבליק, ועוד שני מפתחות שצריכים לחזור, והם ידועים אך ורק למי שמורשה ומי שמוגדר עליו אותו SSH, והגדרת SSH נעשית על הרכיבים מראש. כלומר, מראש נותנים להם את המפתחות כשמגדירים אותם, ואחר כך הם יכולים לתקשר מרחוק. אוקיי? אז תזכרו את העניין של ה-SSH, Secured Shell, ושניהם מכירים את אותם מפתחות שמוצפנים באותה שיטה, באותו אורך, ואנחנו נראה איך זה נעשה. ומן הסתם עוד דבר חשוב, שבעצם הם שייכים גם לאותו דומיין. כלומר, אותו מתחם, אותו דומיין מוכר לשניהם, יש להם אותו שם דומיין, אותה משפחה, ואז הם יכולים לגשת. אז בואו נראה, ואנחנו נגדיר בעצם על הראוטר אפשרות לתקשורת SSH עם השרת. כלומר, הראוטר נמצא, אוקיי, הראוטר והשרת, שניהם באותו דומיין, אוקיי? שניהם באותו דומיין, ואנחנו ננסה לחייג אחר כך אל הראוטר, ולתת לו הגדרות מכל מחשב אחר שנמצא פה בטופולוגיה. אנחנו אפילו נוכל לגשת אל השרת הזה מהבית, אוקיי? אחרי שנסיים להגדיר, תראו שאתם ניגשים עם טאבלט מהבית אל אותו שרת שנמצא ברשת אחרת, אוקיי? ברחוק. אז קודם כל אנחנו צריכים להגדיר את ההגדרות של SSH. בואו נראה איך מגדירים הגדרות SSH, בואו נראה את זה. אז אמרנו, אלה השלבים. קודם כל אנחנו ניצור דומיין, כלומר מתחם משותף לשני, שבעצם הראוטר נכנס לאותו מתחם, יודע מה המתחם, ובדרכו הוא מתקשר, אפשר לגשת אליו מרחוק. מכניסים את הראוטר למתחם, דבר ראשון. אוקיי? אז כנסו לראוטר, אנחנו ממשיכים עם הראוטר, ואנחנו מתחילים לקשר אותו אל הדומיין. אוקיי? ותראו, אם יצאתם כבר מהראוטר, אז כמובן אתם צריכים להיכנס בסיסמת Enable, הסיסמה ל-Enable, שהגדרנו אותה קודם, שאתם יודעים שהסיסמה ל-Enable היא סיסקו. אוקיי? ובואו נתחיל. אז דבר ראשון, אנחנו יוצרים את ה-SSH. בואו נתחיל. SSH יוצרים ב-IP Domain Name, ונותנים את אותו דומיין, שכבר הוגדר מראש. אז קודם כל תיכנסו לקונף רווח T. מן הסתם, אתם זוכרים, צריך להיכנס פה לקונף רווח T. קונף רווח T, קונף